טוב, אני מנוזל דווקא בחתונה, אבל מי שמכיר אותי יודע שאני חולה 360 ימים בשנה, ובשאר הימים אני מרגיש לא טוב. אז אני מצטער על האתנחתה קצת רצינית, אבל אין ברירה. לאבא שלי יש סולם, מגיע כמעט עד שמיים, ואבא שלי כה רעב, אוכל ארוחה פעמיים, ואבא שלי הוא הטוב מכולם, ואבא שלי הוא הכי בעולם, ורק בגללי הוא האבא שלי, כי הבטיחו לי שהוא רק שלי. אז למה כששרתי לו שיר שאהב, נרדם הוא פתאום ועצם את עיניו? אבא שלי, שיבדל לחיים ארוכים, לא נמצא כאן הערב. יכול להיות שהוא צופה בכדורגל עכשיו, יכול להיות שהוא עם חברים בבית קפה, יכול להיות שהוא מפצח גרעינים תוך קריאת עיתון, אבל גם יכול להיות שממש ברגעים אלו הוא חושב עליי ומנסה לדמיין מה קורה פה הערב. אבא שלי בחר שלא להיות כאן הערב, ואני כמעט בחרתי שלא לדבר על אבא שלי. אבל אני אדבר. אבא שלי יודע באיזו מסגרת אני בחרתי, אבל אבא שלי גם יודע באיזו מסגרת אני חי. אבל שוב, אבא שלי טועה כמו רבים אחרים בהבחנה שלו בין דברים שאנו בוחרים להיות לבין דברים שנבחרו עבורנו מלמעלה. אבא שלי דואג לי לכל מחסור, אבא שלי איש חכם, אבא שלי אוכל ארוחות ערב עם לירן ואיתי, אבא שלי מייעץ לי, אבא שלי סולח לי תמיד. ואני בטוח שאבא שלי גם גאה בהרבה ממעשיי. אבל יש דלת אחת שאבא שלי לא מסוגל לעבור בה. מעולם לא סיפרתי לאבא על החתונה, ידעתי שזה יגיע אליו, וההתעלמות שלו לא הייתה כהפתעה. אבא שלי לא מבין למה. למה צריך לעשות את זה ככה? למה אני צריך להעצים את השוני שלי באירוע כזה קבל עם ובושה? למה למשוך תשומת לב לעובדה שקצת מביכה אותו בפני חבריו? אבל זאת לא בושה שאבא שלי מתבייש בעובדות. וזו הסיבה שבחרתי לפתוח עם אבא שלי. כי אבא מפספס שבאירוע הזה אנחנו לא מעצימים את השוני, אלא מטשטשים אותו. נכון? אנחנו מתבלטים במעשה, אבל לקחנו על עצמנו להתבלט, כדי שכל אותם שיבואו אחרינו יוכלו לעשות זאת מבלי למשוך עיניים תוהות. גורד שחקים אחד על אי בודד ישגע לכם את העיניים, אבל חכו. שיקום שם מטרופולין שלם, אתם כבר לא תסתכלו. כשסיפרתי לאחותי בת ה-12, תרימי יד, בפעם הראשונה עליי ועל לירן, ושאלתי אותה, מה דעתך? אני רוצה להגיד לכם מה היא ענתה לי במשפט אחד, שכולו חוכמה שיש רק לילדים, וכנראה יחקק בי לעולם, וזה ציטוט. תשמע יובל, יש בעולם הזה נשמות שהגיעו לכאן כדי להיות יחד, כדי לאהוב, ולפעמים, בטעות או שלא בטעות, הן בנות אותו המין. ולאף אחד בעולם, אסור למנוע מהן להגשים את יהודן. ואז הבנתי שהיה לי לכעוס, והיה לי להתעצב, והיה לי להתמרמר על אבא שלי. כי אבא שלי קשה לו לתפוס, בדיוק כמו שקל לאחרים. כשהייתי בן 18 סיימתי מערכת יחסים, הייתי שבור, ואבא שלי, זה שלא כאן, הכניס אותי לאוטו, לקח אותי לבית של הבחור, וחיכה לי למטה שאסוף את החפצים שלי מהדירה. שתקנו כל הדרך, אבל אני זוכר לו את היום הזה ועוד רבים אחרים, שבהם בגבורה רבה, בלה את תמר והיה שם בשבילי. כי אבא שלי אוהב אותי, ויש שם תמיד בשבילי, וחבר'ה, זה מה שחשוב. אז את עיקר הדברים שלי, ואת המסר שלנו, אני בוחר הערב להגיד בפנייה לאבא שלי. אבא, אני אוהב אותך, ומצר יותר ממה שתוכל לדמיין על שאינך כאן הערב. אבל עליך ועל כל אבא ואמא ואדם באשר הוא להבין
שיש שלב בחיים שאנו הילדים בוחרים בדרך שלנו. כהומו אבא, אתה עסוק בלהתחשב במשפחה שלך יום יום. ארון, אבא, זה מקום נורא להיות בו. ונמצאים שם או כשאתה מת, או כשאתה הומו לא מוצר. גם אנחנו חלמנו, אבא יקר, אני והאיש שלי, כשהיינו ילדים, על היום הזה, לזכות לחופה, לזכות לאהבה, שנרצה כל כך לצעוק אותה. אבל בשלב מסוים בחיים, אבא, זה נקטע. אין לך כהומו את הלגיטימציה וההכרה לזכות ליום הזה, ולזכות בדברים רבים אחרים שהם מובן מאליו בשבילך. תחשוב, אבא, שלא יכולת לשאת את אמא לאישה. תחשוב, אבא, שהחוק היה אוסר עליך להביא אותי לעולם. אתה מכיר ויודע אותי טוב מכולם. מעולם לא הלכתי בדרך הכלל. מעולם לא צייתי לחוקים שנראו לי כל חסרי בסיס. אני מצטער בשבילך. אבל גם היום, כמו כל יום אחר בחיי ויותר מכל הימים, אני עושה את זה בדרכי שלי. אנחנו בסך הכל רוצים להיות שווים, אבא, ולא לשלם מחיר על השוני שלנו. אני שלם. אני כל כך שלם, אבא, עד שלא הייתה לי האפשרות לבחור, ההומוסקסואליות שלי הייתה הדבר האחרון ברשימת הדברים שהייתי משנה. הייתי משנה אותך ודרך המחשבה שלך. כי אנחנו לא צריכים לשנות את עצמנו. אנחנו צריכים לשנות את הסביבה. אני לא בחרתי להיות הומו, אבל זה נכון שבחרתי לחיות כאחד כזה. כשם שלך הייתה הזכות הבסיסית לבחור לחיות את חייך על פי תכתיבי מצפונך. אני אוהב אותך, מעריך אותך, ומפלל בשבילך שביום מן הימים, ואולי אפילו מחר, תהיה באמת גאה בי על המעשה שלי. ולכם, כל מי שנמצא כאן, אנחנו לא פוליטיקאים, לירן ואני, אנחנו גם לא ממש לוחמי זכויות, כי אין, כדי שמחר מה שהיה מוזר עד לפני כמה שעות ייחשב לדבר לגיטימי כמו שזה צריך להיות. כי מחר בבוקר, כשהומו בן 16 שבטוח עדיין שאין מקום עבורו בעולם, יקרא על החתונה הזאת, יבין וידע שדווקא יש ובשפע. אני אומר בשם לירן ובשמי, צאו מהארונות שלכם, כי אין באמת סיבה להיות שם. זאת פיקציה. לאיש בעולם לא מגיע לא לממש את המהות הבסיסית שלו, ולחיות כשם שהוא באמת רק בגלל אנשים אחרים, או בגלל המשפחה. יש הרבה הומואים שבהגדרה הם מחוץ לארון, אבל למעשה הם מוותרים, מבלי לדעת בכלל, שיש אלטרנטיבה על דברים כל כך יפים בחיים. אז לא עוד. אמא שלי, המקסימה, המדהימה, אמא שלי סרבה לקבל אותי כהומו בן 17. אמא שלי חשבה כמו כולם שזו טעות. אמא שלי יושבת ממש שם, היום. והיא גאה בי היום, ואני יודע. לקח לה כמה שנים, ואמא שלי כאן היום, והמשפחה שלי כאן היום, והם גאים ומאושרים בשבילי. באמת, אור ושיר ואודי, אני אוהב אתכם. אמא, את החברה הכי טובה שלי. אשרי שהייתה בך החוכמה והכוח לקבל אותי כשם שאני ולתמוך בי ובלירן לאורך כל הדרך עד ליום הזה. מוכיחה לי בכל רגע כמה את גדולה מהחיים עצמם. אני אוהב אותך. ולמשפחה של לירן, ישראל ויהודית, אין לי מילים לתאר כמה כבוד ואהבה אני רוכש לכם. על שהפכתם אותי בן רגע וללא היסוס אחד קטן לבן משפחה. יהודית, ישראל, ליאור, ויקי, ליאת, אבנר, רוי וגל, תודה שאתם כאלו מדהימים. אני אוהב ומעריך אתכם כבני אדם, והיום רשמית גם כמשפחה. לכבוד הוא לי לצרף את שם המשפחה שלכם לצד השם שלי. ולסיום, אני חש חובה להודות לאלוהים. על שכשאני מברך בכל לילה שמע ישראל כמו שאמא לימדה אותי, הוא מקבל את התפילה שלי לא כהומו, אלא כאדם. שכמו כולם בצלמו נוצר, בכל הטוב שאתה מרעיף עליי, בחסדך,
אתה מוכיח לי שאין אלוהים של עונשים ופרסים, שאין חטא בלהיות מי שבראת אותנו להיות. ובכך שאתה שם אותנו כאן, על פני האדמה, אנו מצווים לחיות, על כל המשתמע מהמילה. אני ולירן הולכים הערב כמצוותך וחיים את החיים. אז צאו ותתחילו לחיות אותם איך שטוב לכם.